Thank you. All the best. אדוני ראש הממשלה, אני חושב שיש לי בשורות לא טובות. נכון לרגע זה, צבאות ערב עומדים לתקוף ולהחריב את כל המדינה. להחריב? אתה מגזים. להחריב, להחריב. המפת הגדול רק בגדול. זה דוח המודיעין האחרון שיצא. מה זה ציבור לי קייקה לי כף? לא, לא, זה מוצפן, זה קוד להלך עלינו. אוי, אוי, אוי. אז מה עושים? אין ברירה, צריך ללחוץ על הכפתור האדום. הכפתור האדום? מה, נשק יום הדין? זו התוכנית שלנו ליום פקודה. ודאי, מה זה אלון יחבק נחליאלי? לא, לא, זה שוב מוצפן, זה קוד לאין ברירה, צריך להפעיל את החרא הזה. טוב, אין ברירה, אז אין ברירה. האמת היא שמעולם לא נמסר לי איכן נמצא הכפתור האדום. הוא אצלך. אצלי? איפה? במגירה, בארון, בכספת? בתחת. קוד של מה זה? זה לא קוד. אתה זוכר שכשנכנסת לתפקיד נאלצת לעבור ניתוח קטן להסרת הפוליפ בפי הטבעת? כן. אז זה לא היה ניתוח רגיל, זה היה ניתוח להשתלת הכפתור האדום. מה? איפה? הכפתור האדום נמצא כ-19 סנטימטר צפונית לפי הטבעת. מה? אתם השתגעתם? למה דווקא שם? כדי שראש הממשלה יחשוב טוב טוב לפני שהוא מטיל נשק אטומי. במערכת הביטחון הגיעו למסקנה שזה המחיר הכי גבוה שגבר יכול לשלם. איך אני אמור להפעיל את הדבר הזה? הרי אין לי אצבע כל כך ארוכה. לאף אחד אין אצבע כזאת ארוכה. תחשוב על איבר יותר ארוך, יותר גלילי. אוי. למה דווקא שם? כי זה כואב, כדי שתחשוב פעמיים לפני שאתה מחליט להחריב את כל המזרח התיכון. אני באמת רוצה לחשוב על זה פעמיים. אין זמן לחשוב. הם יאנסו את הנשים שלנו וישחטו את הגברים שלנו ויצבעו לנו את הבתים בכחול ערבי כזה. רגע, שנייה. גם לבן גוריון היה כפתור? גם לטרומן, והוא הטיל שתי פצצות אטום. אומרים שאין הגסה, כי זה היה בשביל הכיף. אבל למה בעומק של 19 סנטימטר? מה ההיגיון? על זה לא חשבתם, נכון? חשבנו. תכניסו את הבחור. חייל! אדוני ראש הממשלה. מפקד. איך קוראים לך? דודי חזה. אוי, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. אני רק מדמיין את הערש שהדבר הזה יגרום למזרח התיכון שלי, ששלנו. תתייחס לזה כאל פציעת קרב. טרומפלדור נתן יד, שמשון הגיבור נתן את השיער שלו, אני נתתי עין, ואתה נותן את התחת. אבל כולם יזכרו אותי בתור אשכול ה... מי ידבר עליך? במילא כולם ימותו, וגם מי שישאר יקראו לך גיבור. אתה תהיה שמשון הגיבור. מה, באמת? בטח. בטח. שמשון הגיבור? כן. טוב. למען ביטחון המדינה. חברים, אם במקרה אני לא שורד, אז תגידו לאשתי ש... אל תגידו לה שום דבר. אפילה. בטח. טוב, נשאיר אתכם לבד. אני רוצה לחבוז את האור. בסדר. אני שמשון הגיבור. אני שמשון הגיבור. ניצלנו! יש תפנית! אנחנו הולכים לנצח! אולי הספיק. אולי הספיק.